יש דין אשת יפתוח בעזה. לאו דווקא בעזה, אלא בכל מלחמות ישראל. תיאורטית יש, אבל יש שני דברים. קודם כל, זה דבר מושחת, אלא התורה התירה מפני היצר הרע. כלומר, אם לא תתיר לו יפתוח, הוא יעשה דברים יותר גרועים. על פי רוב, התורה לא מתירה דברים מפני היצר הרע. לא מתירים לך לעשות עבירה קטנה, כדי שלא תעשה עבירה גדולה וכו'. אף על פי שיש כלל כזה. דף ד', דף שבת. הם אומרים לאדם חטא, כדי שיזכה חברך. אבל אומרים לאדם חטא חטא קל, כדי שיזכה להציל מחטא גדול, שולחן ערוך, שגונבים ילדה בשבת, לנצר אותה, מותר לנסוע כדי להציל אותה. זאת אומרת, יש דבר כזה, אבל רק איפה שחכמים אמרו. גם הסיפור של הילדה זה מחלוקת ראשונית. עכשיו כתוב בתורה אשת יפתוח, כי אלה אישה אחת אהובה אחת צנועה, אחר כך בן סורר ומורה. רש"י מביא אשת יפתוח, נו ודאי בסוף יהיה אחת צנועה, ובסוף יהיה בן סורר ומורה. אבל הוא עשה דבר מותר. הוא עשה דבר מותר, אבל מושחת. כך פה אומרים, כשר ומסריח. אז למה התורה התירה? אמרנו, מפני היצר הרע. הוא חייל, הוא לא ראה אשתו שנתיים, והגויות עושות, שולחות נשים זונות, כמו בנות מדיין, וכן הלאה וכן הלאה. אז התירו בצבא גילוי עריות, עבודה זרה, לאכול מעצי אשרה ושפיכות דמים, להרוג אויב. גם חיילים שלנו נהרגים. זה דין מיוחד במלחמה. אבל זה דבר לא מוסרי. וזה חקירה ידועה. האם העבירות או המצוות, האם המצווה היא מצווה כי היא מוסרית, או היא מוסרית כי היא מצווה? האם אתה, השם אוהב אותך כי אתה מוסרי, או אתה מוסרי כי אתה עושה מה שהשם אוהב? זו שאלה שסוקרטס שאל את תלמידו אתיפורון. זה נקרא דילמה של אתיפורון. ואנחנו אומרים בוודאי, זה לא מוסרי כי השם ציווה. ולא כי אם אתה אומר השם ציווה כי זה לא מוסרי, אתה מכופף את השם למוסר. לא, רימוסו בעל הבית. ולכן אומר ספר חסידים, כל עבירה היא בלתי מוסרית. וכל דבר בלתי מוסרי הוא עבירה. חוץ מי, יוצא מן הכלל, אשת יפתוח. שזה לא מוסרי, אבל זה לא עבירה. הקדוש ברוך הוא לא כועס עליך, אבל זה ישחית את הנישואים שלך ואת הילדים שלך. זה יוצא דופן, מלחמה, יש יוצא דופן. זה הסיבה הראשונה. זה מותר, אבל זה מושחת. סיבה שנייה,
משך חוכמה, הגויים לא עושים, אתה לא יכול לעשות. אם אתה תעשה, הם יעשו לך. על פי אמנות ג'נבה והחוק הבינלאומי, אסור לעשות את זה. אבל החמאס עושה, בסדר. זה אומר שזה מותר. אם אנחנו נעשה דבר כזה, החמאס יהיה פי עשר יותר חזק, יעשה פי מאה יותר חורבן, יזכה לתמיכה עולמית פי אלף. לכן, המשך חוכמה אומר, כיוון שהגויים לא עושים את זה, גם אנחנו לא יכולים לעשות את זה, אחרת יתנקמו בנושותינו. סיכום, לא לעשות אשת יפתו. סוגריים. יש אנשים אומרים, אני לא יכול לקיים את המצווה הזאת, או את העבירה הזאת. זה מעבר לכוחי. עובדה, הנה, אשת יפתו. אין לו יכולת, התורה התירה. כמובן, זה פותח פתח של חורבן. כותב הרב אברמסקי, להפך. זה יוצא מן הכלל. זה יוצא מן הכלל שהם מתחשבים ביצרים שלך להתיר לך משהו. מכאן אתה למד שדברים אחרים שלא דיברה התורה נגד יצרה, אז רבה, גם אם זה קשה, אסור לך. אם כזה לא מוסרי ומאוס, איך זה שדוד לקח את יפת תואר? למה דוד לקח את יפת תואר? בגלל הסיבות שאנחנו אומרים ש... שדיברה תורה כנגד יצר הרע. אבל מיפות התואר של דוד לא יצאה ברכה גדולה. שאלה הבאה. מה המקור לאיסורים בספירת העומר? אמנם נגמר ספירת העומר, ספירה, האבל לרוב השיטות, אבל ההלכות נשארות גם לשנה הזאת וכל השנים. אכן בגמרא לא כתוב שום איסור לגבי הספירה הזאת. מה כתוב תלמידי רבי עקיבא מתו וכו'. הגאונים כותבים אסור להתחתן. הראשונים אומרים איסור תספורת. כמו אבל, אבל איסור תספורת. יש שאמרו איסור מלאכה אבל אין רוב הפוסקים אומרים איסור מלאכה אחרי שקיעה חנוכה, נכון? לא לעשות מלאכה אומרים, אין לזה מקור. זאת אומרת, יש שני דברים, נישואים, תספורת. שהחיינו, לא כתוב. בין המצרים כתוב שאנשי מעשה, זאת אומרת זה חומרה, אנשי מעשה מקפידים. טוב, ספירת העומר זה כבר משנה, בין פסח, בין המצרים זה כבר משנה. מי שנכנס אדר, מרבים בשמחה וכו' וכו'. על כל פנים, משנה ברורה אומר שאפשר לומר שהחיינו. והרבה אומרים אפשר לקנות בגדים חדשים. אף על שבגד חדש, שמחה וכו'. מן הדין אין איסור. סיכום, שהחיינו בגד חדש, חומרה. נישואים גאונים, תספורת ראשונים, מלאכה אין מקור, שהחיינו חומרה מחלוקת. כן? דבר שני, מוזיקה. אין מקור על מוזיקה, אבל מוזיקה יש מקור כל השנה. סימן תף קוף סמך, שכל השנה אסור לנגן.
זכר לחורבן. אז יש מחלוקת. לנגן אסור. ולשיר מותר. מחלוקת, לשיר מותר. השולחן ערוך אומר אסור, אסור, אסור לנגן, אסור לשמוע מוזיקה בכלל. הרי מה אומר לו? רק על היין. שותה יין מנגן, אבל אדם סתם ברצינות מנגן. או מי שמנגן כל היום, קוראים לזה מחובר עם אינפוזיה ל-MP3. כל היום הוא שומע. זה גם הרי מה עושה. אבל אם זה לא כל היום, וזה לא על היין, הרי מה מתיר? אומנם רוב הפוסקים כשולחן ערוך. אבל בפועל נהגו כמו הרי מה, כי אם אנשים לא שומעים מוזיקה, נפשם יורדת, שואלה, הוא חייב לשמוע. אבל, מעיקר הדין, אסור לשמוע בכלל מוזיקה. כן, היין, לא על היין. אמרו הפוסקים, טוב, נו, בין המצרים או בין פסח לעצרת, תעשה כעיקר הדין. לא, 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 לא מחמירים, אלא אל תקל. ככה הרב משה פיינשטיין, ככה רבי יוסף ועוד ועוד. מה שאתה חייב כל השנה, אל תקביד עכשיו. מה זה? 33 יום. תוריד פסח, 26 יום. תוריד שבתות וזה, 20 יום. תוריד יום עצמאות. תוריד ל"ג בעומר. זה לא הרבה, אבל יש לי התמכרות למוזיקה. כן, זו הזדמנות לחלץ מההתמכרות הזאת. כן. כיום שזאת המנהג לעשות קרימה וכן לשמוע מוזיקה בשאר השנה, מי שרוצה להחמיר ולעשות קיקה, בעצם לעשות קיקה לדין ולא לשמוע, יכול, זה יוהרה? להחמיר כל השנה. לעשות בעצם כיכר הדין, זה לא חומר. מי שמחמיר כל השנה, אין בעיה. למה לא? כי זה עיקר הדין. אגב, המחמיר הגדול בזה, זה הרמב״ם. גם בפירושו על אבות, לא מצאתי לגוף טוב משתיקה, וגם בתשובה לחכמי ארם צובע. אסור לגמרי מוזיקה. אסור לגמרי, לגמרי, לשיר, הכל אסור. בתשובה לאחר מאוד צובה. אבל בספר משנה תורה, הוא מתיר, כמו שאמרתי קודם. מי שרוצה להחמיר, כל חומרה תבוא לברכה. יוהרה זה אם הוא מפגין את זה. אבל אם הוא לא מפגין, אף אחד לא יבוא להגיד, למה אתה לא מחובר לזיות? היום זה מה? היום זה עם אוזניות, בן אדם... אתה שואל האם יש הבדל בין כלי ומכשיר אלקטרוני. יש שרצו לומר ככה, אבל אין בזה סברה. כי זה זכר לחורבן, אבילות. מן הדין, אמרת הגמרא בבא קמא סמך. היה צריך לא להתחתן בכלל. זכר לחורבן. טוב, אבל אי אפשר, טוב, בסדר, תתחתן. ולא לאכול, ולא לשתות, ולא, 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 ולא. אנשים לא מבינים מה זה זכר לחורבן. אז בסדר, לא. לא ינגן את זה. ומה עם שמיעת מוזיקה באמצע של גופני? באמצע? אימון גופני. כי יש אדם, הוא לא יכול לעשות אימון גופני אם לא שומע מוזיקה. לא זה מערוץ, אם יש כזה טוב. זה, כל זה התמכרויות. אפשר לערוץ בלי מוזיקה. בדקתי אתמול, חיילי בר קורבא, הם רצו בלי אוזניות. והם רצו טוב. הכי חלש ביניהם שם אותך בכיס הקטן שלו, ואתה נופל בחור. כל זה התמכרויות נוראות. לא, לגבי הוא אומר מותר. זה יום חג, לגבי.
יש עוד משהו שכחתי. אירועים מוזיקליים. יש אלף אנשים, ויש זמר, מזמר, ויש זה מנגנים וזה. אומרים בפוסקים, לא, לא לזה התכוון הרמ"א. זה מוגזם. אמר לי פעם, פעם היה אירוע של עטרת כהנים, עטרת ירושלים, הזמנו זמר, שכחתי שמו, חרדי. הרב פריד. מרדכי בן דוד, לא זוכר. אז הוא, אחר כך עשו דבר קטן שיק בשביל התורמים הגדולים, 20 אנשים. אמרתי לו, למה כל השטויות האלה? למה אתה לוחץ על פדל וזה עושה עשן? ואורות נדלקים ונחבים ונדלקים, ואתה לוקח את המיקרופון, זורק פה, זורק שם. אתה לא יכול להכשיר רגיל? הוא אומר, תדע לך, כמה זה כואב לי שאני עושה את זה. אבל אין לי ברירה, אחרת לא יזמין אותי. אם אתה שם את הלב, שיר אחד אני שר עם כל השטויות, ושיר אחד נורמלי. אני אומר, נכון. איזה שטויות כל הדברים האלה. צריך להדליק עשן, צבעוני. הגזמתם. מוזיקה עצובה מותר? לא, מוזיקה עצובה זה לא עצוב. נהנים מהמוזיקה. היו פעם מקוננות למת. אבל זה היה להם אומנות מיוחדת. גם בתשעה באב יש מנגנים מוזיקה עצובה. ומנגנים מוזיקת נשמה וגם בלוויות עכשיו כבר שרים ומנגנים. ירדו מנפסים. אחד אומר לי, סיפרתי, שירי נשמה, שירי נשמה. אמרתי, אני אשמיע לך שירי נשמה. הוא אומר, זה שירי נשמה. עכשיו תסתכל בקלטת. מקהלת הצבא האדום. זה שירי נשמה? קוזאקים רוצחים? לא, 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 זה בגלל שזה מוזיקה. שירים עם מילים. שב, אשמיע לך עם מילים. השמעתי, זה מוזיקה, תסתכל. מקהלת הצבא האדום, כשביקרו בארץ, שרו אדון עולם. אדון עולם אשר מלך בטרם גואל לציוני. מה אתה מספר לי סיפורים, שירי נשמה, מרוצחים? זה שום דבר. אז יש תשובה של הרמב״ם על זה. חריפה מאוד. טוב, עד כאן שירה. לפי זה אסור ללכת להופעות מוזיקליות? כן, אי אפשר ללכת. עיין בספר פסקי תשובות. מכיר ספר על משנה ברורה. מורת רוח של החכמים על האירועים המוזיקליים. אבל כמובן, עדיף שילך לאירוע מוזיקלי שלהם מאשר לאירוע מוזיקלי טמא ומלוכלך. והוא חייב, הוא חייב. אם הוא לא עולה ריפוי, יורד את נפשו שעולה. אז מה נעשה? אותו דבר שאמרנו. להציל מה שאפשר להציל. הרב, בימים שמחים אפשר? מה? בימים שמחים, כמו יום העצמאות נגיד, אפשר? יום עצמאות זה יום שמח, אפשר. יום שמח, מה הבעיה? יום עצמאות, יום ירושלים, חנוכה. חתונה, חנוכה. מה יש? יש איזה אירוע. של הרבי. תראה, אם נעשה חגיגה, כל יום שהיה נס, גמרנו, נעשה חגיגות כל יום. וחסדי השם עלינו יותר מ-365 ניסים. ואם נעשה חגיגה כל יום שתלמיד חכם גדול מת, נצטרך לעשות כל שנה כמה, 100,000. אז מי שחב"ד, הוא חב"ד.
אז הוא עושה, מי שלא חבד, זה כמו יום רגיל. איך לשים ציצית? איך לשים ציצית? נוטף על הקרן, הרבה לא יודעים את זה. זה תלית קטן. עכשיו, האם שמים ככה או למטה? לא מצליח להזיז. זה נקרא נוטף על הקרן, נוזל על הקרן, אבל לא למטה. אף על פי שאם זה למטה, הוא גם יוצא ידי חובה. אז צריך לשים נוטף על הקרן. נראה פה אולי רואים יותר טוב. אותו דבר. נוטף על הקרן. הבעיה היא, כדי שלא ייפול, מצופפים קצת. והמרחק בין החור לקצה צריך להיות בין אגודל לשלושה גודלים. אגודל 2.3. ואתם יכולים לראות פה שיש פחות מ-2.3. לא נכון. הנה, רואים למטה? יש 2.3. אלא פה, בגלל שזה צפוף. העיקר שבהתחלה יש 2.3. אם אחר כך זה צפוף, כדי שלא ייפול, אז זה בסדר. תפסנו אותך. לך לישיבה אחרת. טוב. אם הכנתי ציצית וכשהכנתי אותה, היא לא הייתה נוטפת. היא לא הייתה? היא לא הייתה נוטפת, היא הייתה... לא, זה לא משנה. לא משנה. כן, זה מה שהוא עשה פה. כשאף אחד לא ראה, הוא... לא, זה בסדר. לא, זה לא מן העשוי. כי זה צריך להיות נוטף. אתה יכול לשים את הציצית, ואחר כך לסדר נוטף. אפשר לקשור את הציצית עם טיפה כיפול בצד כדי שלא ירד למטה. טיפת כיפול. כן. מה זה כיפול? זה מהו? להדק את הקשר. שפה, להדק את הקשר. כן, אז אם זה... איך אתה מדק את הקשר? עם מה אתה מהדק? פה עם הקשר טיפה פחות מהרוחב של הטלית הזו, ככה. נו, זה ככה אצלי. אפשר. הנה. לכתחילה יש גודל, שלושה, גודל אחד, אפילו יותר מגודל אחד, גודל וחצי, בפועל יש חצי גודל. לילדים אפשר להכניס את הציציות לאיזה כיס כדי שלא יקרה כל הזמן? אפשר. כי מן הדין צריך ש... כשזה בכיס, לא בטוח שיוצא ידי חובה. אבל הוא לא חייב כל היום, זה ידוע בכיס שזה נקרע וכן הלאה. גם אדם מבוגר. הוא מתפלל עם הציצית, אחר כך יכול לשים בכיס. לא ברור אם יוצא או לא יוצא, אבל אפשר, ילדים קטנים. האם יש בגדים צנועים לגבר? בוודאי. שלושה כללים. א', לחסות את הגוף. צריך לחסות. מה בדיוק צריך לחסות? כל המרבה לחסות, הרי זה משובח. המתנגדים הולכים עם כפתור עליון פתוח. החסידים, כפתור עליון סגור. מסנגד, מסנגד, מסנגד. אין פה חסידים. אבל לא יותר מכפתור אחד. מי שפותח הרבה כפתורים זה לשדר. גבריות. פעם הייתי במילואים במחלקה אחרת. סגור עד למעלה. הסתכלו עליי,
כי לא שווה כלום. גם כפתור אחד פתוח, עדיין לא. שני כפתורים, יש על מה לדבר. שלושה כפתורים, זה גבר. ובמחלקה הזאת היה חייל קטן, עם כל הכפתורים סגורים, ובזמן הפנוי קרה משניות. הסתכלו עליו זלזול עם הכפתורים שלך, עם הספר שלך. מזל שאנחנו פה. יום אחד הנגמש עלה על מוקש ונתקע, ומחבלים הסתערו משני הצדדים. והחייל הזה דפקו אותו עם מקלעון, זה כבד. קם וחיסל ארבעת המרגלים וישב. הם חזרו, העירו אותנו, סיפרו לי מה. אמרתם, רואים? לא לשפוט בן אדם על פי המראה החיצוני. שיעור, שיעור צבאי חשוב. וכן, לחסות. האם צריך ללכת עם הכנסיים קצרות? לא. זה לא מכוסה. מי שעושה עכשיו ספורט, שרבולים, יש אומרים עד פה, יש אומרים עד פה, עדיף עד פה. נעליים, כן, צריך נעליים. במיוחד בתפילה ובית המדרש, כמו מול מלך. זה הכיסוי. הרמב״ם, לא יגלו טפח מגופם. דבר שני, לא צמוד. בגד צמוד זה לא נקרא כיסוי, כי הרי הגוף ניכר. צריך בגד רחב. זה כתוב בשח, הלכות אבלות. אישה קורעת, צריך מאוד לסגור. אלא אם כן יש לה חולצה פנימית. אלא אם כן החולצה הפנימית זה גופייה דבוקה לאור. אז רואים שזה דבוק. דבוק כמו ערום, אסור. לכן צריך בגדים, מכנסיים רחבות, חולצה רחבה, סוודר רחב, הוא לא יודע איך זה נקרא, חולצת טי רחב. כי אם זה צמוד, זה לא נקרא כיסוי. אצל נשים ודאי, גם אצל גבר. דבר שלישי, לא מושך עין. למשוך עין, איסור גאווה. אורחות צדיקים, שער ראשון, שער הגאווה. גאוות הלבוש. תראו איזה חולצה יפה יש לי, אה? תסתכלו. אני מכנסיים, קומי מזמן המלך לואי 16, וזה כיפה מקסימה, זה משקפיים של דוגמן וכן הלאה. צריך בגדים שלא מושכים עין, או שכתוב על גב. שבט המתים, השבט הכי טוב בסניף, כולם זבל, חוץ מהשבט שלו. זה לא, מה. אתה מושך עין. גם זה בעיה להתפלל מאחורה. אסור להתפלל איפה שיש. כתוב ציורים יפים על הקיר. הנה פה אין ציורים. אשכנזים מקילים לשים עריות שמחזיקים ספר תורה. ספרדים לא. גם זה לא. אז אם יש לו חולצה, והחולצה כתוב, לך לזזל, שבת את הדבר. זה מפריע להתפלל. אז זה לא... רוצה לעשות רושם עם החולצה, כותב על החולצה. סיכום. כיסוי, לא צמוד, לא מושך עין. הבגד. כן. חמוד לא נקרא כיסוי. צמוד לא נקרא כיסוי. אז לפי זה רוב התלמידים הרבנים אין להם כיפה על הראש. אין להם כיפה. למה? זה צמוד. אז זה צמוד. אז זה לא כיסוי. אז זה לא כיסוי. תראה, הראש הוא לא בעיה.
שכחתי לומר. דוד הלך עם שרוולים ככה. שאול הלך עם שרוולים ככה. וכשדוד רקד, זה עלה. צעקה עליו מיכל, נגלתה כאחד הריקים. כי השרוול עלה מפה לפה. בית שאול. לא ראו, לא עקב ולא גודל. הילדים הרבה מחמירים בזה, כי קונים להם דובון שיהיה טוב גם לשנה הבאה. אז הוא הולך ככה, ולא יודעים שממילא עוד חודש הוא יאבד אותו. אז זה נכון, זה צמוד, אבל על הראש לא אמרו. אבל אם אתה רוצה, תלך עם מקבעת או עם תרבוש. יש עוד סוגים. או עם קסקט. היה פה מישהו עם קסקט. סוגריים. יש פה שמחמירים, יש להם כיפה כזאת. הנוער הלאומי דתי התבייש ללבוש כיפה סרוגה. כיפה שרורה. כי זה חשש חרדי. אז הנוער הלאומי דתי הלך עם קסקט. ולא מצאו פתרון. עד שהרב נריה ביקר, מה? ברט. ברט גם, כמו הצרפתים, ברט. עד שהרב נריה ביקר אצל משפחה מדרום אמריקה, והאישה תפרה כיפה סרוגה, זה בגד מדרום אמריקה. הוא אמר, זה יהיה! זה המקור הכיפה הסרוגה. מדרום אמריקה. קרמבה, ברוך השם. אז תסתכלו שם הולכים עם כיפות סרוגות. יש מעלה בלבוש של חרדים? של חרדים. המעלה היא לא לשנות. לא לשנות. הרב ציודה אמר, העדיף. אבל לא אמר שום דבר לאף אחד. אבל תלמידי החכמים גדולים, תלמידי הרב ציודה, כן הולכים. עם מעיל, יש הולכים עם מעיל ארוך, במקבעת. מקבעת רגילה, מקבעת חסידית, יש שהולכים. הוא היה מעדיף, אבל לא עשה מזה עניינים. העיקר שיהיה מחוצה. מי שהיה לו שרוול מקופל היה מושך ככה. הרב הזה, אתה לא עשה מזה עניין. וכתוב, תלמידי חכמים, שבארץ ישראל הם לא מצוינים, בבבל מצוינים, בגדים יפים, כדי שיכירו אותם. בארץ ישראל לא. לא צריך. הקיצור, לא חייבים ללבוש חליפה וכל זה. כשהייתי רב ראשי, לא חייבים. כשהייתי בקיבוץ, הלכתי עם מכנסי חקי וחולצה צבעונית מעל המכנסיים. יום אחד הגיע הרב שער ישוב כהן, מקבעת, מעיל ארוך, מסתכל עליי, מתנצל, אומר סליחה, זה מדהים, הוא חייב מדהים. אחר כך הייתי בא פעם בשבוע לשאול שאלות אצל הרב יצחק הראלי, בעל עיניים למשפט. יצא חוברת אפילו, שכחתי את השם. הוא אמר, מה אתה בא בלי מעיל? טוב, באתי עם מעיל ישן. מה אתה בא בלי מקבעת? אז אחר כך באתי כובע ברט. כמובן, כשיצאתי, הורדתי את הכל. לא חייבים. לסיום, אמר לי הרב אברהם שפירא, יש לך שלוש חסרונות. בלי מקבעת, בלי עניבה, בלי מעיל ארוך. אמרתי לו, אם זה החסרונות שלי, אני מצב טוב. אמר, לא, יש לך עוד המון חסרונות, אבל זה ניתן לתיקון. טוב. מותר ללכת שרוול קצר, יותר טוב. שרוול ארוך.